חברות וחברים של ישראלים בתפוצות, אני רוצה ב-2-3 דקות להסביר לכם מה נראה לי כיום המשימה החשובה ביותר שלכם. אנחנו במלחמה, קשה להגיד, אבל זאת עובדה, ויש היבטים שונים למלחמה הזאת. החיילים והחיילות שלנו ילחמו בחזית, ינצחו, בעזרת השם. אבל לכל אחד מאיתכם, מכם וממכן, יש משימה אחרת, חשובה לא פחות, זה הקרב ברשתות. הרשתות החברתיות הפכו היום לזירת מלחמה על התודעה. והתודעה חשובה, כי התודעה מגבשת את הלגיטימציה למה שאנחנו עושים, ואת התמיכה הציבורית שאנחנו זקוקים לה, בכל מקום, בכל מדינה, בכל קהל, בכל קהילה, ואצל כל אחד ואחד מהחברים, מהמעגלים שאתם נמצאים בהם. והתפקיד שלכם עכשיו, ככל שאני רואה אותו, זה להעביר מסרים, להפיץ סרטונים, לשלוח הודעות, לעקוב אחרי מה שאומרים, ולקלוט אם נאמר משהו שהוא לא ראוי, הוא לא צודק, הוא לא נכון, להילחם בו. זו מלחמת חפירות, ממש, ממקום למקום, מרשת לרשת, מאתר לאתר. שם אני חושב שאתם יכולים לתרום. כמובן, יש פעילויות אחרות, פעילות קהילתית, הסברה בגדול, מפגנים, הצהרות, מצדים, הכל רלוונטי. אבל אני חושב, מהמקום שאני נמצא בו, שהרשתות האלה משחקות עכשיו תפקיד כל כך חשוב, אז אני ממליץ, ככל שאני יכול, להיות שם ולעשות ככל שאתם יכולים. אנחנו כולנו ביחד, כולנו עומדים פה בתוך ישראל, מאוחדים, קרובים אחד לשני ולשנייה, מבינים את חומרת הרגע וחשיבותו, ואני מקווה שנצא מכאן כולנו בשלום, חזקים ומחוזקים יותר, יחד איתכם. תודה רבה ושבת שלום.